Let's go chat, MC בן בן על הביט. ליל בן בן. Round 1. 3, 2, 3. יארטו עולה שמדבר בלי הפסקה, יש לך פרצוף של ביצה. יואו! אתה יושב בשידור עם שתי צופים. צופים? מי מעניין אותך? יש לך נייר של תחתונים. יואו! טיקטוק לא עושה חשבון, רואה אותך ללא אפקט בעפיפון. עפיפון! תשים למעלה לברזיל, אתה נשאר עם... נתקע, אוקיי, הכל טוב. ישראל, כנס. אתה תדפוק את הראש, אתה נראה כמו אח בראש. נקה את כולך, אתה נראה ממש בדיחה. Round 2. יש לך עיניים של קרפדה, אתה יושב עם שתי צופים בלי כמו ביצה. בן בן מהטיקטוק לא רואה אותך ממטר, הוא שם עליך קילו. תראה אותך, תנקה את השיניים, יש לך זרת על הפפיים. אתה נראה פרגז מכוער שתדרוס אותך. Round 3. Fight. אתה נראה כמו נייר פועלה, בן בן יעשה אותך מכה ביונט. אין לך מרק סורי, אתה בסך הכל דומה לשתי ביצים. בן בן מהטיקטוק לא מפחד, יום את הכל משדר דור, רוקד מלא. יואו! Choca mi cintura, pierdo la cordura.